שלום, אני מתי שמואלוף ואני רוצה לקרוא את השיר שכתבתי לאסופת ההתנגדות שערך עורך אילן שיינפלד ואין לו כותרת. כל יום מת פלסטיני, כל אזרח צריך להתקומם, כל חיה בעולם צריכה להידרך, כל מילה חייבת להיות מדויקת מול האנשים בלי הפה שחיים במערבולות מילים נקמניות. בלי אדמה מתחתיך, אתה סופר 50 דרכים שהלכו לאיבוד, ובמבוך הזה אין דרך חזרה לעתיד. חמשת החושים מתרפלים, תחינה מרכזית מתפוררת בשיר.